לשבת, לשבת, לשבת. רגע. רגע, רגע, למוד, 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 למוד. The red, it's good. Good. כן. כן, כן, כן. אז ככה, אם אתה לוקח ככה הרבה. בואי אחורה, בואי אחורה. בואי אחורה. תסתכלי אל הים, תסתובבי אל הים. אל הים. אוקיי? שמה? אותה? אה? כן, ראיתי, תכף אני אציא אותו. יופי, איך את יושבת נוח? אני רוצה שתסבי את הראש אליי ותגידי לי, כאן מעל הקלטה יש לי אור אדום מהבהב. אה? תעשי שלום למצלמה. נצלם את הפנים שלך וקדימה, בסדר? איך זה? את יושבת נוח? אפשר לקפל את הרגליים, נורמל, לשבת רגיל. איזה כיף. ידיים לגמרי ותצעקי אני ציפור! אני ציפור! אך איזה יופי! ואנחנו עכשיו פונים ככה ימינה, תשכבי ימינה כשאנחנו באופנוע. אם תרצי עוד תגידי לי, בכיף. מה, בת מצווה שלך? כן. איזה? אוקיי, מה שאת רואה שם מקדימה, אז זה נתניה. ואם את מסתכלת בהמשך של נתניה אל הים, יש ערובה כזאת עם עשן, אני לא יודע אם את מצליחה לראות את זה, כן. אז זה חדרה, זה תחנת הכוח של חדרה.
עכשיו, היישוב הזה הקטנצ'יק שאנחנו מתקרבים אליו פה, קוראים לזה ארסוף. וואו וואו וואו, זה יישוב של מיליונרים שם. כל בית עולה כל כך הרבה כסף. זכייה יש. אני חברה שלך גרה פה, תגידי, אני עברתי פה מעל הבית שלה, ראיתי את הבריכות השחייה. אבל היא רואה כל יום מזרחים, אז מה זה משנה? היא תדע שאתה היית. הנה הליקופטר פה מעלינו. היית? איזה אדום? זה? איך קוראים לה? איך השם שלה, החברה שלך? והשם המשפחה? אין הרבה בתים פה. אוקיי, תראי, עכשיו אנחנו מתקרבים לכיוון ההוא, שם זה הרצליה. יש את הבניינים המרובעים האלה, הראשונים? אני גרה שם. את גרה שם, אז את יודעת, מלון דניאל. במלון אקדיה, זה שם את הרצליה. עכשיו, מאחורה, רחוק, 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 זה תל אביב כבר. איך אפשר לראות מפה? אהה, בכיף, אה? נעשה להם שלום עכשיו שאנחנו מגיעים, אנחנו נפתח את היד, ככה, תראי, אנחנו נעשה סיבוב ככה, תגיד, סיבוב צד שני, זה שני.
הולכים להגיע לנחיתה עכשיו. שמעת? לפני שאנחנו הולכים לנחיתה, את מחזיקה פה. איזה רוגע, נכון? תגידי לאמא שזה ממש לא מפחיד. היא לא מאמינה, אה? ברגע שאנחנו מתקרבים אל הקרקע, איך שאנחנו נוגעים בקרקע, את נעמדת, כמו קפיץ, נשענת קדימה, כמו קודם, את זוכרת? ואפילו רץ לצד אחד או שתיים קדימה. כל זה כדי שזה לא יושיב אותנו על הטוסיק. בסדר?